אני מטאטא מתחת לשטיח, אני אגלה לכם עכשיו שאני לא מטאטא כלום מתחת לשטיח. אמרו לי שהשבוע היה שיש כל מיני רבנים אמרו בטלוויזיה שהם מתחזים. רבנים. אחד היה ופרסמו הכתוב. אז היה. להסכים עם תופעה כזאת? קודם כל אני אגיד לכם זה לא רב. אחד עכשיו בא לבית חולים, תל השומר, התחפש לרופא. עשה ניתוח למישהו, ואתם יודעים, בניתוח אין סיכוי שהעולה חי. בא הנה, אני אומר לך, הרופאים האלה מתחזים. בא אחד, התחזה לרופא. אילו, מה הקטע? לא הבנתי. בא אחד, לא טייס, התחפש לטייס, עלה, וואלה, הטייסים האלה יהרגו את האנשים. ראית, הכניס את המטוס לתוך חיה. הכניסו אחד, לא טייס, לתוך מטוס, התחפש לטייס, על מי אתם בטענות? לא הבנתי. בא אחד, הוא לא רב. רבותיי, זה לא רב, זה ערב רב. הוא בערב, עוד מעט יהיה רב. הוא בערב רב. בא איזה אחד, רב בריח, רב זרועות, לא יודע איך קוראים לו. אני לא יודע מי זה בכלל. אנשים משקים לו את הידיים, לקקים לו את הידיים, אוכלים לו את הכינים מהידיים. רואים אותו, אמרו לי, איכשהו נותן שיעור, אחרי זה הולך, מוריד את הבגדים, הולך לכל מיני בר מינן. הם, יש כאלה, אני אומר לכם, רואים את זה, שמחים. הוא לא רואה את זה בכאב, אומר, מה זה, ככה זה הדת? הנה, סוף סוף, מצאתי. הוא מחפש את זה כאילו, אתה מבין? הנה, טוב שאני חילוני. לא מניח תפילין. אמא שלי, שרפו אותך בגיהנום ביחד עם הרב ההוא. אני אומר לך, שתיכם תהיו באותו מחלקה. זה היה זוכר כלום. הרב, שם, אבל הרב הזה. בסדר, אני תכף לשבת לידו, אל תדאג. אין בעיה. אתה והוא, אני והוא שיענה. מה זה קשקושים האלה? תגידו, מה זה קשקושים? מה זה תירוצים? את פלפולי מוח האלה. מה יש תירוצים כאלה? אבל הרב ההוא, אז הרב ההוא. אחד היום בית חזה לשוטר, אז מה, פסלת את כל השוטרים? אני לא מבין. כאילו, הם תפסו דג והתקשורת מבסוטית. מה אתם מבסוטים? מה אתם מבסוטים? מה אתם שמחים? זה אחד משלכם, זה חילוני, שיתחפש לרב. תעשו אתם בדק בית, בושה אוכלים מהחילונים, תחפש לרב. תראו לעצמכם עכשיו, אני הופך את הקערה אליהם. תתביישו לכם, חילונים, תחפש לרב, תתביישו לכם, איך אתם עושים דברים כאלה? חיפשתם להפיל אותנו? מה, אתם עובדים עלינו? תראו לעצמכם, רבותיי, שהיום רב ילך להתחפש לרופא. יבוא לבית חולים, יעשה ניתוח. יגיד, סתם, צחקתי, רציתי לראות איך זה להיות רופא. תגידו, השתגעת? בא חילוני מתחפש לרב, אתם באים טענות עלינו? יש עליכם טענה, איך אחד כמוכם בא ועושה את עצמו רב ומשקר? איך תדע, אולי הוא רוצה להרגיש איך זה להיות רב, אולי לאט לאט יתחזק, יראה את הכבוד, אז אולי זה יגרום לו לחזור בתשובה, אני לא יודע מה עבר לו בגולגולת, אבל מכאן עד לבוא להגיד, הרבנים, תגידו, מה אתם השתגעתם על השכל שלכם? ואני הראשון שיעמוד והוקיע. ואני הראשון, רבותיי, שיעמוד והוקיע כל אחד. שיעשה טעות שתפגע באחרים, בין אם יהיה רב, בין אם יהיה דתי, בין אם יהיה חרדי, בין אם יהיה מי שאתם רוצים. אתם זוכרים כמה פעמים שהיה פה. מה שלא יהיה, אם מישהו מתוך המחנה שלנו יעשה טעות ויפגע, אני אצא עליו. יש לי חובה מדאורייתא למחות בדבר כזה. למי שלא מוכר בזה, זה חילול השם. אז בואו יספרו לנו שטויות. נו באמת. אחים יקרים, דו לכם, משפטי אדוני אמת צדקו יחדיו, הנחמדים מזהב ומפז רב ומתוקים מדבש ונופת צופים.